בואו נעשה שאלה אחרונה בריבוע, ואחר כך כל אחד לדרכו, תתרגלו שאלות בריבוע. יש לכם כבר את הכלים, אם עברתם על כל השאלות האלה, יש לכם את הכלים להבין מה זה ריבוע וכו' וכו'. בסדר? אז בואו נראה. מהנקודת G הנמצאת על האלכסון BD בריבוע ABCD, אז קודם כל ABCD זה ריבוע, ו-BD זה האלכסון כמובן, הורידו את האנכים GF ו-GE, GF ו-G לצלעות. בסדר? מהנקודת G, אני מצאת על אלכסון BD, בריבוע ABCD, הורידו את האנכים GE ו-GF לצלעות. מה זה אנכים לצלעות? זה יוצרים את ה-90 מעלות. הנה, GE זה אנך לצלע BC, ו-GF הוא אנך לצלע DC. כלומר, 90 מעלות. הוכח שהמרובע CEGF, CEGF הוא מלבה. אז קודם כל, בריבוע, אמרו לנו ש-ABCD זה ריבוע, כל הזוויות ישרות, אז גם זו 90 מעלות, נכון? וזה 90 וזו 90, בגלל מה שאמרנו קודם, בגלל הנתון, שזה אנכים, בסדר? אז מרובע שבו יש 3 זוויות ישרות, הוא מלבן. 1, 2, 3, הוא מלבן, לא צריך להסביר למה הרביעית היא גם ישרה. מרובע שיש לו 3 זוויות ישרות, הוא מלבן, ולכן זה מלבן. נתון AB שווה 6 סנטימטרים. הוכח שהיקף הריבוע ABCD, שההיקף של ABCD, נקרא לזה PABCD, הוא גדול פי 2 מהיקף המלבן. טוב, לא צריך לכתוב את זה רשמית. היקף הריבוע גדול פי 2 מהיקף המלבן. טוב, כל צלעות הריבוע שוות, נכון? אז זה 6 וכולי, גם זו 6. וגם זו 6. איך באמת מגיעים לדבר הזה בכלל? להיקף של המלבן. נראה כאילו... אז אנחנו הולכים לפתור את זה, ומבלי לדעת, מבלי למצוא את צלעות המלבן, אבל נוכל לדעת ההיקף. שימו לב, זה דווקא דבר נחמד. אלכסוני ריבוע חוצים את זוויות הריבוע. כמו מעוין, גם בריבוע יש את התכונה הזו. רק שפה זה זווית ישרה, ולכן זה 45, 45. וכולי, 45 פה, פה, פה. בסדר? אלכסון הריבוע חוצה את זוויות הריבוע. אם אני אתבונן יפה במשולש הזה, DFG, זה משולש ישר זווית, יש לו פה 45, אז כמה שווה הזווית הזו? סכום זוויות במשולש 180 מעלות, 180 פחות 90, זה 90 פחות 45, אז הוא 45. מה קיבלנו? משולש ישר זווית ושווה שוקיים. בדרך אגב קוראים לזה משולש הכסף. שווה שוקיים וישר זווית. טוב, אם הוא שווה שוקיים, אז אני יודע שזו וזו שוות, שוקיים שוות. אז אולי התחילה לסמן את זה ב-X. זה X, גם זה X, נכון? גם זה X. צלעות נגדיות במלבן שוות. X, X וזה X. אוקיי. אני אקרא ל-FC, לצלע הזו, Y. FC, אז גם זו, GE זה גם Y. עכשיו בואו נסתכל מה ההיקף המלבן. המלבן בנוי משני X'ים, X ו-X, ושני Y'ים, שני X ושני Y. אז היקף המלבן, שני X ועוד שני Y. מה אני רואה פה? אני רואה פה, אני לא יודע כמה X שווה וכמה Y שווה, אבל אני רואה ש-X ועוד Y זה כל הצלע DC. X ועוד Y שווה ל-6. זה היקף המלבן, היקף... המלבן, שימו לב, שווה 2x ועוד 2y, אני אוציא 2 גורם שותף, רגע, גורם שותף לזה ולזה, מה נקבל בתוך הסוגריים? x ועוד y, אז היקף המלבן זה 2 כפול x ועוד y, אבל רגע, x ועוד y זה 6, אז זה 2 כפול 6, היקף המלבן 12 סנטימטרים. והיקף הריבוע, לא קשה, צלע הריבוע זה 6, 6 כפול 4, אז 24. היקף הריבוע 24, היקף המלבן 12, והנה הסברנו למה היקף הריבוע הוא פי 2 מהיקף המלבן, כי 24 זה פי 2 מ-12. זהו, זה הכל חברים, סיימנו את הריבוע, ניפגש בקורס הבא.
אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, ביי ביי ולהתראות.